היום אני קצת, אפילו הייתי אומר, מתאבל על הנראות הנשית שהייתה לי. זה מצחיק להגיד את זה, כאילו... היום אני כאילו מתגעגע לנראות נשית. ואז בשביל מה עשית את כל התהליך הזה? עסק להתבחין, אבל לא, זה חלק מהתהליך. בגלל הכאב הגדול שנוצר מהדיסקונקט, מהחוסר חיבור בין עצמך לבין הגוף שלך, שבאיזשהו מקום הנשמה שלך לא מתיישבת הכי טוב בגוף שלך, אז אתה נורא נורא עסוק בפיזיות. פעם ממש לא יכלתי לרקוד, הייתי כל כך ביישנית, חסומה, עצורה. כשהייתי ילדה, כשהייתי צעירה, רקדתי מלא בילדות שלי, מלא מלא, כל הזמן רוקדת, כל הזמן רוקדת, מציעה ריקודים. אבל משהו קרה, כאילו באיזשהו שלב. לקחתי את הדחף ואת הרצון, כאילו נעלתי אותה באיזה פינה. אז זה נחמד עכשיו להתחבר לזה מחדש, שאני יוצא ולרקוד ולהשתחרר ולהתחבר אל הגוף. זה סוג של ריפוי, כאילו. נחמד היום. שמס. אם אני צריך לבחור מילה שתאר אותי, אז אני גבר טרנס. אבל במשוואה של גבר טרנס, אני הרבה יותר טרנס מאשר גבר. זה הזהות, זה הזהות הפנימית שלי. ככה ברא אותי אלוהים. אתה נולד לתוך עולם שבו או שאתה גבר או שאתה אישה. אלה חוקים שנכנסים לתוך הנימים שלנו. איך אני יושב? איך אני מדבר? הבחירה הזאת היא של כאילו לשנות את המין, מה זה אפילו אומר, לעבור את המסע הזה, את המסע הרוחני הזה, הנפשי, הפיזי, כל הדברים האלה ביחד. אחרי כל זה, אז עכשיו אני... מה? יהיה גבר, אנסה להשתלב, להתאמע. גבר כמו כל הגברים, גם מה זה אומר? הרבה מאיתנו שכשהם מתחילים לקחת טסטוסטרון ואז הם מאבדים יכולת לבכות. זה פס הזה? גם כשמתחיל לעלות לי קצת, כאילו, הבכי וזה, איכשהו תמיד נתקע, ואז זה כאילו גם יוצא כזה מכוער. גם החרמנות עולה. יואו, לעבור את גיל ההתבגרות, אגב, כאילו, של בנים, אחרי שעברתי כבר, עברתי שתי גיל ההתבגרויות, כאילו, גיל ההתבגרות, התחלתי לקחת טסטוסטרון השנה הראשונה, רייסטר, חרמנלה. כל הזמן, די, זה כבר לא נעים. מזל שעומד לי, אז לא רואים. היום שאני מסתכל במראה, מה זה אף? תכלס, אני מאוד אוהב מה שאני רואה במראה. זה לעומת איך שהרגשתי פעם שהייתי מסתכלת במראה. הבדל מטורף. לא הייתי מסוגל להסתכל במראה. לא שנאתי את האישה שאני, שנאתי את הגוף שלי. ובגלל שהגוף שלי לא ישב בדיוק עם הגבריות שהרגשתי, עם הגבר שהרגשתי, הרגשתי כל הזמן צורך להוכיח את עצמי אל מול גברים. רק שהיום זה יותר טריקי. כי היום אני נתפס כגבר. ואם אני פוגש גבר אחר, והאנרגיה של הגבר הזה היא אנרגיה אגרסיבית כזאת, ואלימה שתופסת מקום, אז הנטייה שלי, במיוחד כי אני מרגיש יותר ביטחון עכשיו, זה לא להצטנף וללכת ולברוח, אלא ההפך, להתאמץ. אבל אז יוצר, אז מה? אבל אז אני נפגש עם הגבר הזה בדיוק באותה אנרגיה שהוא הביא לי, שהוא הביא לשולחן.
ואז מה זה עזר לי? הרי בסוף אתה יוצא מזה, האימותים כאלה אחר כך יוצרים, מה זה רעל בגוף? אתה מסתובב עם זה, עם הרעל הזה. בשביל מה עשיתי את כל התהליך הזה? בשביל להיות כמו גברים כאלה? שחקי כוח, למי יש גדול יותר? אין לי גדול יותר. אין לי בכלל. מזל, מזל שיש לי את הכוס שלי, מזל. זה המצפן שלי עכשיו. לא משנה כמה הגוף שלי השתנה וכמה... כמה הטסטוסטרון שינה לי את הגוף, גם השפיע עליה כמובן, אבל היא הכוס שלי. אז היא מזכירה לי איזה כוח יש לי. דווקא מהמקום הנשי, הנקבי, מהעבר שלי, מהילדה שהייתי, מהבחורה שהייתי, מאיך שהיא... מה זה אומר להיות בחברה אישה. אני באיזשהו מקום, זה מקום הרבה יותר שלם איתה, עם האישה שאני, שהייתי, שאני עדיין. כל התהליך הזה אפשר אותה. אם לפני זה החוסר החיבור לגוף שלי גרם לי נורא להתמקד בגבריות שלי, היה לגבריות שלי פחות, בגוף לפחות, פחות ביטוי. ודווקא כל התהליך הזה של השינוי ושל הטרנספורמציה ושל כל זה, כאילו, גרם לי נורא, קודם כל, להודות עליה. דווקא להודות על החוויות, גם הפחות נעימות, כאילו, של מה זה אומר להיות אישה. תודה לאל על הרגישות שזה נתן לי לאנשים אחרים. תודה לאל על החיבור לעצמי שזה נתן לי. על הרגישות לנשים אחרות. זה כוח בעיניי, זה לא חולשה. כי זה נתפס כחולשה, נשיות. גברים נשים נתפסים כחלשים, ונשים נשיות נתפסות כחלשות. זה מחלה לחשוב ככה, זה ממש מחלה. מה פתאום, מה איפה? גריינדר. איי, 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 הומואים. הומואים לפעמים יותר גרועים סטרייטים. באמת. חוויית הגבריות עדיין שם. הבעלותיות שיכולה לבוא, להרגיש אדון על המרחב שלך, על הזה שלך. לא כל ההומואים, ברור. יש גם הרבה בתוך הקהילה ההומואית, הרבה דיכוי של הנשי, של הנשיות. של הגוף שהוא לא עומד בסטנדרטים מסוימים, זה קשוח, כאילו. במיוחד אם אתה גבר עם כוס, שגם שוכב עם גברים. כשהתחלתי לשכב עם גברים כאילו בתור גבר טרנס, אז כאילו מצד אחד באתי ממקום מאוד מועצם. בפרופיל שלי וזה כתוב גבר טרנס, מי שרוצה לדבר איתי יודע, הכי נדבר על זה בפתיחות. ממקום של ריקליימים, ממקום של כן, זה מי שאני. או שאתה אף עליי, ואנחנו יכולים להיפגש, גם אם אין לך ניסיון, אבל אתה פתוח, או שאתה לא עוף עליי, אנחנו לא נפגשים. אז מישהו כתב לי פעם אחת, באיזה 3 בלילה קיבלתי הודעה, וזה היה בדיוק אחרי שהייתה לי איזו חוויה מינית עם איזה גבר שפגשתי בגריינדר שהייתה מחרידה, ואיזה מישהו שלח לי הודעה, אז מה, הפכת מאישה לגבר בשביל להתאכן כמו אישה? כאילו כמה דברים חבויים בתוך משפט כזה. גם התחלתי, מה זה הצבן אותי, מה זה עלה לי? החזרתי לו, ואז התחלנו להתכתב, כאילו את מסכנה וזה, ורק בלשון נקבה, והכי, הכי לא מכבד, הכי אלים, הכי מגעיל. בסוף אמרתי לו, די, תשחרר, כאילו, באתי לעשות לו בלוק, אז הדבר האחרון שהוא כותב לי זה דיאט מקומך אישה. אז אם אני נפגש עם גבר, אז כאילו, צריך כאילו להבין את המורכבות ואת היופי של גוף שהוא טרנסי. נפגשתי עם איזה בחור פעם אחת בגריינדר, דיברנו קצת בגריינדר ומיד הלכתי אליו. והייתה חוויה קשה כאילו, הייתה חוויה כזאת שמהמקום הזה של להיות חשוף עם הגוף, שיכול מאוד להעצים אותך, אבל גם יכול לסכן אותך מאוד. צריך נורא להקשיב לעצמך, והיה שם משהו שכאילו היה לי קצת לא... כאילו הלכתי לאיזשהו מקום שאליו דווקא הקשבתי לעצמי עד הסוף, אפילו שנדלקו לי נורות אדומות. והלכתי על זה כאילו, והלכתי אליו הביתה, והמקום היה מזוויע כאילו, ואיכשהו תמיד היה לי קול בראש שאומר, אפק, עזוב, תשחרר, אתה גם בקושי נמשך אליו, למה אתה... זה... ואיכשהו נשארתי שם, כאילו הייתי צריך לשלוח את עצמי לאיזשהו מקום שהוא לאו דווקא סייף. ובאיזשהו שלב הוא הלך על מה שהוא רוצה, ולגמרי התנתק ממה שאני רוצה, לא הקשיב לי, לא ראה, לפני שאפילו אמרתי, הוא לא שם לב שלא נוח לי, שלא זה, ואז התחלתי להגיד לו, רגע, שנייה, איה, די, איה. הבן אדם ממשיך, ואני כאילו, באיזשהו שלב כאילו,
גם היה לי מאוד קשה עם עצמי. מה עוצר את עצמי רגע מלהיות הכי אסרטיבי עכשיו? כאילו גם עברתי איזשהו תהליך מוזר עם עצמי, שהיה לי קשה פתאום להיות אסרטיבי, קשה לגמרי להדוף אותו, קשה לגמרי להגיד לא. אבל הכי היה מוזר כבר רציתי ללכת, אמרתי לו, טוב, הולך כאילו, וזה, הוא אמר, לא, חכה שנייה, בוא נתחבק. סליחה? כאילו, זה עוד יותר מעליב. אתה רצית לזיין, זיינת, עכשיו אתה רוצה להתחבק? נתחבק. נו, אני כלום. והיה לי קשה להגיד לו לא. שכבתי שם בזמן שהוא מחבק ומקבל מה שהוא צריך, והתאבנתי. חוויה גם מאוד שכיחה, כאילו, במיוחד ששוכבים עם גברים. אני שואלת לשלומו ואף אחד לא מוכן לספר לי. טוב, אתה בא לקנות את לי משהו יפה? יאללה, בכיף, בודק. ויש לי חציות יפות והנעליים, כל האלה באיקונים ממני. כל האלה? כן. אתה יודע? אני בעברי לבשתי שמלות. היום אני לובש מכנסיים. למה אבל לא לובש את זה? למה כאילו בעברך? כי בעברי הייתי בחורה. אפילו שגם בתור בחורה לא לבשתי כל כך שמלות. ועכשיו אתה גבר? ועכשיו אני גבר. אתה רואה את הקטלין, אני קטלין? I'm Kate. מה, את רואה את זה? בטח. די. אז עכשיו היא הייתה גבר ונהפכה לבחורה. איזה שמלות היא לובשת. לא, עכשיו האופנה הרבה יותר מצומצמת בשבילי. אני דווקא עכשיו אולי אני אעשה עוד פעם איזה, אני אתחיל ללבוש שמלות, ככה, בשביל להתחבר לצד הנשי. אמרתי לך שפעם הופעתי בתיאטרון הסמטה פה? איזה זוי. ממש כאילו לבשתי את הפרפורמנס הנשי, כאילו. עשינו הצגה ש... אני איזה צגה כזאת על מלחמה, אבל כאילו חייל שמת במלחמה ו-comes back to haunt his parents. כאילו, ואני הייתי האמא. אחת מהכפות הראשונות שאני קיבלתי כשהתחלתי לעבור כגבר, ירדתי מהאוטובוס בלילה, ולפניי ירדה מישהי, והרחוב היה ריק. ואני קצת מאחוריה כזה, והיא כאילו... אני מתחיל לשים לב שהיא כאילו כל כמה זמן מסתכלת אחורה, כאילו. ומהמקום של החוויה שלי, גם אני התחלתי להסתכל אחורה. אני הכי מוכר לי ללכת בלילה ברחוב לבד, ויש איזה... להסתכל מאחורי הכתף, כאילו. ואז קלטתי שהיא מסתכלת עליי. כשאני הפכתי להיות הגבר הזה, שאני הייתי מסתכל אחורה מאחורי הכתף, כשהוא היה הולך מאחוריי בלילה. כי אולי זה יהיה הרגע. אולי הפעם איבדת אמון. היא לא הייתה מסתכלת מאחורי הכתף שלה בפחד אם היא הייתה רואה אישה מאחוריה. ההפך, היא הייתה מרגישה יותר בטוחה. כי עכשיו היא לא לבד ברחוב אם איזה גבר יחליט לבוא. כן, אני חושב שאני יכול להגיד שבאיזשהו מקום איבדתי את המקום שלי בתוך הסולידריות הנשית. אבל אני לא יודע אם מהצד השני של זה זכיתי בסולידריות גברית. בתחושת שייכות לחוויה גברית. המון פעמים זה מסריט גם להיות בחברת גברים, רק גברים, ולהרגיש הכי אאוטסיידר. המון פעמים אני מרגיש שמרחב גברי הוא מרחב מצמצם. הוא לא מרחב מאפשר. הוא מרחב של לחשוב פעמיים על איך אתה אומר את הדברים שלך ומה זה אומר על היררכיה מסוימת. תמיד יש איזשהו גם... תמיד יש מודעות למי יש כוח ולמי יש קצת פחות כוח. אין שפה רגשית שחוזק מגיע מלחשוף את עצמך ולהראות את עצמך במערומך ובקשייך בהכי קטן שלך, כאילו. אני חושב שזה חוזקה.